כך נראה הרגע בו מקם ספינת טילים של זרוע הים מזהה טיל ששוגר לעבר אסדת גז. צוות פקד, תחילת סודר אדום, תחילת סודר אדום. בשבוע שעבר השלים הזרוע הים בהצלחה אימון מורכב בהובלת שייטת ספינות הטילים. אימון כלל שני תרחישים עיקריים של הגנה והתקפה בלב ים. כאן, בחלק הראשון של התרגיל, ניתן לראות איך תרחיש שבו אסדת גז מאוימת על ידי טיל של אויב, עם זיהוי האיום על ידי מערכות ההגנה של הספינה, מערכת ההגנה ברק שמותקנת עליה, משגרת מיירט ומנטרלת את הסכנה בהצלחה. חיל הים השלים אימון מורכב בהובלת שייטת ספינות הטילים, במהלכו בוצע ירי טילים. האימון הורכב משני תרחישים עיקריים של הגנה והתקפה. על ספינת הטילים הזו מדגם סער 4.5 הותקנו לאחרונה מערכות חדשות בתחומי הגילוי, הלוחמה האלקטרונית והתצפית. אחת מהן היא המקם מגל אש, אשר בעזרת המקם השתפרו משמעותית טווחי הגילוי ויכולות המעקב והדיוק של הספינה. באימון הזה נבחן לראשונה השימוש המבצעי בספינה בתוצרתה המשודרגת. בתרחיש השני, אשר תורגל באותו היום, מטרה ימית המדמה ספינת אויב ותקפה על ידי זוג טילי שיוט ימיים, טילים כאלו מעריכים בצהל קיימים בידי האיראנים וחיזבאללה. במקרה הזה, את הטילים שיגרו ספינות של זרוע הים, אחי להב ואחי קידון. המטרה נפגעה והושמדה בהצלחה. באימון השני, תורגל תרחיש בו מטרת אויב ימית מפירה את ריבונותה של מדינת ישראל. סיימנו את הרישוי וסגירת השטח. בזרוע הים אומרים היום כי שני התרחישים שתורגלו לראשונה הם תרחישי ייחוס שמונחים על שולחן המטכ"ל. הערכות הן כי באימות הבא בזירת הצפון או במלחמה רב-זירתית, זרוע הים וצהל עלולים להתקל בתקריות כאלו.